שלום לכולם, מסכת עירובין, דף עין. נתחיל מתחילת העמוד, שורה ראשונה, ואין נוטלים רשות. אומרת הגמרא, למה לי, למה צריך להגיד את המקרה הזה, שאי אפשר לקחת רשות, אי אפשר לבטל כאשר מבטלים לשני אנשים שלא ערבו. שני אנשים שלא ערבו, הם לא יעזור שנבטל להם משום שהם מוסרים אחד השני, למה כתבו את זה שוב? בדגמר לא צריך אף אגב דאמר לי, קני על מנת להקנות, למרות שאנחנו אומרים לאחד מהם, תקנה ותקנה לשני, זה לא עוזר. בא מיני אביי מרבה, אביי שאל את רבה שאלה, חמישה ששרויים בחצר אחת. חמישה אנשים נמצאים בתוך אותה חצר, ושכח אחד מהם ולא ערב. כמובן יש חמישה בתים בתוך החצר. אחד מהם, אחד מחמשת האנשים, בית א', לא ערב. כשהוא מבטל רשותו, צריך לבטל לכל אחד ואחד או לא? האם א' עכשיו צריך ללכת לבית ג' ד' ד' כל אחד בנפרד ולהגיד לו, אני מבטל את רשותי לך, אני מבטל את רשותי לך, אני מבטל את רשותי לך, או לא? מספיק שהוא בא לבטל לאדם אחד, וזהו, זה מספיק ודי. אומרת הגמרא, אמר לי, צריך לבטל לכל אחד ואחד. הוא עונה לו, עונה לו דעת רבה, שצריך לבטל לכל אחד, זאת אומרת, מר א' ששכח, צריך ללכת למר ב', למר ג', למר ד', למר ה', להגיד להם, אני מבטל את הרשות לכם. אומרת הגמרא, הייתי והוא, כשלא קושייה, אחד שלא ערב, נותן לו רשותו לאחד שערב. שניים שערבו, נותנים רשותם לאחד שלא ערב. עכשיו אנחנו קוראים ברייתא, כן? אחד שלא ערב, מסביר כל מקרה. המקרה הראשון, אחד שלא ערב. ויש שלושה בחצר, יש שניים בחצר, שלושה בחצר לפחות, אז הוא נותן את הרשות שלו לאחד שערב עם השלישי, יכול לתת. שניים שערבו, כבר פה אנחנו רואים ראייה, כן? כי הוא נותן רשותו לאחד, לכאורה לא לשניים. זאת אומרת, אם האחד לא ערב, אחד ערב עם עוד שלישי, זאת אומרת יש פה שלושה, ההוא שלא ערב נותן את רשותו, מבטל לאחד השני, וזה מספיק שהוא מבטל לאחד. מר א' מבטל למר ב' וזהו, למרות שהם מר ב' ומר ג' ערבו. אומרת הגמרא, ושני, כן, אז אחד שלא ערב, נותן רשותו לאחד שערב. שניים שערבו, יש לנו פה שלושה אנשים בחצר, שניים ערבו, הם נותנים רשותם לאחד שלא ערב. אז זה בסדר, אם הם מבטלים את רשותם, ב' וג' שערבו ביחד, נותנים רשותם לאלף שלא ערב, זה גם בסדר. או לאחד שלא ערב, אבל לא לאחד, ושניים שלא ערבו, נותנים רשותם לשניים שערבו. אם יש ארבעה אנשים, א', ב', ג', ד', א', ב' לא ערבו, ג', ד' ערבו, א' וב', מבטלים שניהם לג' וד', וזה בסדר. או לאחד שלא ערב, הם יכולים גם לבטל, אם הם שלושה, א', ב' וג', א', ב' ערבו, ג' לא ערב, הם יכולים לתת רשות לג' למרות שג' לא ערב, כי עכשיו החצר כביכול שייכת אך ורק לג'. על המקרה הבא, אבל לא לאחד שערב, אי אפשר לתת שניים שערבו, לא יכולים לבטל לאחד, שניים שלא ערבו לא יכולים לבטל לאחד שערב. כי, תכף נראה למה, לכאורה זה דווקא כן תומך בשתת רבה שצריך לבטל לשניים. אבל בואו נראה את זה בהמשך. אומרת הגמרא, כן, אבל לא אחד שערב נותן רשותו לאחד שלא ערב, ואין שניים שערבו, נותנים רשותם לשניים שלא ערבו. ואין שניים שלא ערבו, נותנים רשותם לשניים שלא ערבו. אם יש לנו ארבעה, א', ב', ג', ד', אף אחד לא עשה ערוב, א' וב' לא יכולים לבטל לג' וד', משום שג' וד' גם לא ערבו, אז זה לא יעזור. אומרת הגמרא קטני, מי את? רישא. מה כתוב? רישא, אחד שלא ערב, נותן רשותו לאחד שערב. כבר הזכרנו את זה בתחילת הברייתא, אחד שלא ערב, לכאורה יש פה שלושה. אחד ערב עם ב' ערב עם ג', א' לא ערב, אז אומרים אחד שלא ערב, נותן רשותו לאחד שערב, לב', הוא יכול להגיד לב', אני מבטל לך וזה מספיק, ולא צריך גם להגיד לג', וזו ראיה נגד רבה. אומרת גמרא יחידה מי, מאיזה מקרה מדובר? אידי לכא אחרינא בעד האם יש רק א' וב', בעד אמן ערב, עם מי ב' ערב? הרי אמרנו אחד א' לא ערב, ב' ערב, אז עם מי ב' ערב? אלא פשיטא דאיכא אחרינא בעד ערב, ודאי שיש ג', וקטני לאחד שערב, הוא יכול לבטל א', יכול לבטל רק לב', ולא חייב להגיד, לבוא לג', להגיד לו אני מבטל לך,
משמע, שלא צריך לבטל לכל אחד ואחד. אומרת הגמרא, ורבה, אחא במאי, סקינן דהוה ומת. לא, אומר רבה, מה מדובר פה ברישא של הברייתא? כשהיה פה א', ב' וג' בתחילת שבת. ב' ערב עם ג', א' לא ערב. אבל באמצע שבת המצב השתנה, וג' מת. ואז א' מבטל לב' וזה בסדר. לא שב' ערב, ועכשיו יש ג' והוא יכול לבטל רק לאחד, אלא שיש עכשיו רק אחד שחי. אחד שערב שחי ואחד שלא ערב שחי. ואת אמרה, דהוה ומת, עם הסיפה. אם יש פה עכשיו ונשארו פה רק א' וב', בוא נראה מה כתוב בסיפה. אבל אין אחד שערב נותן רשותו לאחד של הערב. כתוב בסיפה שב' שערב עם ג' שמת, לא יכול לבטל לאלף שחי. למה? למה לא? והיא דהוה ומת, אמרה היא לא. למה? הרי עכשיו רק א' וב' קיימים. אומרת הגמרא, אלא פשיטה, דהיתי, אלא ודאי, שגם ג' חי. ומדסיפה איתי, אם בסיפה ג' חי, ראי שנה מאיתי, אז גם ברי שג' חי. אם כך, אז יש ראיה נגד רבה, שאפשר לבטל רק לב', וזה ביטול גם לג'. אומרת הגמרא, מידי איריה, האם זה חייב להיות אותו מקרה? אקדאיתא ואקדאיתא כל מקרה לגופו. תדע, דקטני סייפא דרישא, מה כתוב בסייפא דרישא? בסוף התחילת הברייתא, ושניים שלא ערבו נותנים רשותם לשניים שערבו. אמרנו, יש א', ב' וג' ד', ארבעה אנשים, א' וב' ערבו, ג' ד' לא ערבו, ג' וד' שלא ערבו, מבטלים לא' וב' שערבו, וזה בסדר. לשניים אין, לאחד לא. אבל אומרת הגמרא, רגע, כתוב שניים שערבו, זאת אומרת, א', ג' וד' שלא ערבו, למי הם צריכים לבוא ולהגיד אנחנו מבטלים? גם לא' וגם לב', כתוב לשניים. אם באמת היה נכון, לא כמו רבה, שמספיק לבטל לאחד, אז היה צריך להגיד שג' וד' שניים מבטלים לאחד שערב. כי מספיק שהם יגיעו לאחד וזה בסדר. אומרת הגמרא, זה שיטת רבה. עד כאן פירשנו שיטת רבה. אביי חולק על רבה. אביי אמר, מה היא לשניים? לאחד משניים. לשניים, כשכתוב בסיפה ששניים, הג' וד' צריכים לבטל לא' וב', יכולים לבטל וזה בסדר, הכוונה שהם מבטלים לאחד מהם. לא לשניהם. יחי אומרת הגמרא, אם כך ליתני לאחד שערב, או לאחד שלא ערב. אם כך לכתוב, לאחד שערב, או לאחד שלא ערב. תכתוב את זה. מה הבעיה? אומרת, אם הקשיה באמת קשה. למה לא כתוב שהוא מבטלים או לאחד שערב או לאחד שלא ערב? כן, הבדל. אחד שלא ערב נותן רשותו לאחד שערב. עכשיו אנחנו ממשיכים לפרש את הברייתא. כתוב בברייתא שאחד שלא ערב, אם יש א', ב' וג', לכאורה, כי אחד ערב ואחד לא, אז א', שלא ערב, יכול לבטל רשותו לב' שערב, לאביי דאיתי, לאביי שמספיק לבטל לאחד מהם, אז מדובר שג' קיים, חי, וקיים, והוא מבטל רק לאחד מהם, וכמה שמה מה החידוש, דהם צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד, א' צריך לבטל רק לב' ולא צריך לבטל לג'. לרבה, מה מדובר? כשג' היה דאבה ומת, ג' כבר מת, ולא גזור, לא גזרו זימן דהיתי, לא גזרו כי אולי, שלא אמרו, אולי אתה עכשיו מבטל לב' כי ג' מת, אולי פעם באה ג' לא ימות וגם תבטל. לא כזו. אומרת הגמרא, ושניים שערבו, נותנים רשותם לאחד, שלא ערב, פשיטה, שניים שערבו, יכולים לתת רשות לאחד שלא ערב. ברור, מה הבעיה? הרי עכשיו הרשות היא רק שלו. מה עוד אתם הייתי חושב כיוון דלא ערב לי כאן צי? הייתי חושב שאני אכנס אותו כיוון שהוא לא ערב? כמה שמיון שלא קונסים. שניים שלא ערבו, נותנים רשותם, לשניים שערבו. לרבה, תנא סיפא, לגילוי הרישא. לפי רבה, שאומר שצריך לבטל לכל אחד ואחד, אז בסיפא כתוב שהוא ביטל, שהשניים האלה צריכים לבטל, ג' וד' צריכים לבטל גם א' וגם ב', כדי שתדע שגם ברישא, אם הוא היה חי, היה צריך לבטל לשניהם, רק שהוא לא חי. לאביי, שניים של ערבו, צריך עלי. צריך לחדש בשניים של ערבו, מה? סגי עד החמינה לגזור. דלמתי לבטולי לאו. הייתי חושב שיש ארבעה אנשים, שא' וב' ערבו,
ג' ודד לא הבו, אמרנו ג' ודד יכולים לבטא לא' ב', אבל לא היינו גוזרים שלא יבטלו, למה? כי אולי פעם באה יגידו זה עובד, אז א' וב' שהבו, יבטלו לג' ודד שלא הבו. וזה ודאי בעיה, כי ג' עושה על ד', ד' עושה על ג', הם שניהם לא הבו. כמה שמלן שאין בזה בעיה, ולא גוזרים שהם הפעם באה יעשו הפוך. אומרת הגמרא, עוד מקרה בברייתא, אנחנו נפרש, או לאחד שלא ערב למה לי, שניים שלא הבו, איפה יכולים לבטל לאחד שלא ערב, למה צריך להגיד את זה? מה אותם? הייתי חושב, אני אמין ליחד, מקצתם ערבו, מקצתם לא ערבו. הייתי חושב שביטול שייך אך ורק שיש חלק שערבו, וחלק לא ערבו, אבל ליחד כולם לא ערבו, ובמקום שאף אחד לא ערב, היינו חושבים שנכנסינו, כדי שלא תשתקח תורת עירוב, נכנוס אותם. הם עושים פה בעיות, הם לא רוצים לערב, אז היינו חושבים שנכנוס אותם, כמה שמלם, שלא כונסים. אבל אין אחד שערב, נותן רושתו לאחד שלא ערב. לאביי, תנא סיפא, כתבו את הסיפא לגילוי רישא, לגלות על הרישא, שבמקרה, בסיפא אמר ראינו, שאחד שערב, זאת אומרת, א', ערב, ב' ערב עם ג', אז ב' לא יכול לבטל ל-א', אז לאביי, את הסיפא כתבו בשביל לגלות על הרישא, שברישא, א' כן יכול לבטל לב', אבל ב' לא יכול לבטל א', כי א' יכול לבטל לב', הוא לא צריך לבטל גם לג', וזה החידוש, זה באים לגלות. אבל לרבה, למה כתבו את זה? הרי ברישא א' לא יכול לבטל לב', רק לב' וג', לבוא לב' ולבוא לג' בנפרד. אז מה כתבו את הרישא? עד לתנא רישא, תנא מסיפא. אז מתוך שכתבו ברישא את המקרה לגבי אחד, שלא ערב, שנותן רשתו לאחד שערב, אז כתבו גם ההפך, אבל אין סיבה להגיד את זה. ואין שניים שערבו, נותנים רשתם ושניים שלא ערבו. עתו למה לי? למה שוב להגיד שניים שערבו, לא נותנים רשתם ושניים שלא ערבו, שאם יש ארבעה וא' וב' ערבו, הם לא יכולים לבטל לג' וד' שלא ערבו? לא צריך לומר, תגמר, דבטיל אחד מיני ולחברי, אחד ביטל לחברו, מה נותן מה הייתי חושב להשתערי לי, שזה יהיה מו יתיר, ברגע שאחד ביטל לחברו, זאת אומרת יש פה ג' וד' שלא ערבו, הם ביטלו אחד לשני, עכשיו א' וב' מבטלים לדרד, הייתי חושב שזה יעזור, כמה זמן שזה לא עוזר, למה? כיוון דבעידנה, דבתי לא אהבו לשריותה, בזמן שביטל ג' וד' לא היה יותר בחצר, אז לכן, בחצר, אז לכן לא, לכן גם כשמבטלים א' וב' זה גם לא עוזר. אומרת הגמרא, ואין שניים שלא ערבו, נותנים לשתם שניים שלא ערבו. יש פה א' ב' ג' ד', כולם לא ערבו, א' וב' או ג' וד' לא יכולים לבטל אחד לשני. אומרת הגמרא, תו למה לי, זה ודאי, עושים אחד לשני. לא צריך את האמרי, קנה על מנת להקנות. למרות שאמרו, תקנה על מנת להקנות לרביעי, זה לא עוזר. כי אם הם מבטלים כולם לאדם אחד, זה היה בסדר. אבל פה הם ביטלו לשניים, זה לא עוזר. בא מן הרבה מרב נחמן, שאלה נוספת. יורש, מהו שיבטל רשות? זאת אומרת, האבא מת, הרשות עוברת ליורש, היורש עבר לגור שם במהלך השבת, האם הוא יכול לבטל את הרשות? איך הדיבר לרובם אתמול, מצי מערב, אולי רק במקרה שאפשר לערב בערב שבת, אז גם ביטול אינם מצי מבטל, אז גם אפשר גם לבטל, אבל היי, היורש הזה כיוון דיבר לרובם אתמול, לא מצי מערב, אם הוא היה רוצה לערב אתמול, לא יכול לערב, כי הוא יורש, הוא לא היה שלו ביום שישי. אז לכן לא מצי מבטל, לכן הוא גם לא יכול לבטל. או דילמה, או שנגיד שיורש קראי דאבואו, יורש הבן, הוא ממשיך של אביו. הוא יורש את אביו, הוא נכנס לנעליים של אביו. אז לכן הוא יוכל לבטל, הוא כאילו היה יכול לערב ביום שישי, לכן הוא גם יכול לבטל. אמר לי, אני אומר, מבטל, שיורש יכול לבטל. והנדה ושמואל, תנו אין מבטל, שיורש לא יכול לבטל. אומרת הגמרא, הייתי וזה הכלל, כל שמותר למקצת שבת, עכשיו מביא ברייתא ארוכה, בסוף הוא מפרש את השאלה. מה כתוב בברייתא? כל שמותר למקצת שבת, הותר לכל השבת, תכף נראה מה המקרה, שמותר בתחילת שבת ומותר גם בהמשך, למרות שההיתר לא אמור להיות קיים. ולהפך, כל שנאסר למקצת שבת, נאסר לכל השבת, חוץ, יש משהו אחר, משהו אחד, שהוא נאסר בתחילת שבת, ובאמצע שבת הוא מותר. מה זה?
מבטל רשות. באמצע שבת הוא ביטל את הרשות, אז הוא התיר את הרשות. כל שהותר במקצת שבת מותר לכל השבת, הגמרא מפרשת מה זה. כגון ערב דרך הפתח ונסתם פתח. יש שתי חצרות סמוכות, יש ביניהם פתח. אז אפשר לערב ביניהם. אז הוא ערב, ובאמצע שבת נפלה אבן, סתמה את הפתח. נפלה איזה מפולת, סתמה את הפתח. היה חלון ונסתם החלון. ערב דרך חלון ונסתם חלון. אז מה הדין? אז כיוון שזה הותר בתחילת שבת, מותר לכל השבת. זה הכלל, שכתבו זה הכלל, זה בדרך כלל בעלי רבות משהו, מה להטוי, מה זה בעלי רבות? מבוי שנטלו קורותיו על חייו. יש מבוי, שאנחנו יודעים שצריך בשביל להתיר לטלטל בו, צריך לשים קורה בקצה המבוי, או לחי, בקצה המבוי, ליד השער. אז באמצע שבת, פתאום זה נפל, קרס. לא משנה. כיוון שהיה מותר בתחילת שבת, זה ממשיך להיות מותר. הלאה, כל שנעשה במקצת שבת, נעשה לכל השבת כולה, כגון מה מדובר, כגון שני בתים בשני צדי רשות הרבים, והקיפו נוכרים מחיצה בשבת. היו שני בתים בשני צדי רשות הרבים, ראינו את זה כבר בדפים הקודמים. לפני שבת כמובן זה אסור לעבור דרך רשות הרבים. באמצע שבת הקיפו את המחיצה, הגויים הקיפו את המחיצה, אין אפשרות להתיר. זה הכלל, להתיר, מהי? מה בא הממרה זה הכלל לרבות? להתיר אמת נוכרי בשבת. מקרה שבו גוי היה בחצר, לא סחרו ממנו, אז הוא אוסר, והוא מת באמצע שבת, אז זה גם נאסר לכל השבת. כן, וקטני, ומה כתוב בסוף? חוץ מבטל רשות, דווקא אדם שביטל בעצמו רשות, אז הוא יכול להתיר באמצע שבת, למרות שבתחילת שבת זה היה אסור על כולם, משום שאחד מהם לא ערב. אבל הוא ביטל, זה התיר. אבל דווקא מי שעצמו היה יכול לערב, מבטל רשות. אבל לא כתבו חוץ מבטל רשות ויורש. אומרת גמרא, יורש לא, דווקא אדם שמבטל רשות בעצמו, אבל לא יורש. אימא אומרת גמרא, חוץ מתורת ביטול רשות. כשכתוב לך ביטול רשות, אז זה קרה את כל המקרים של ביטול רשות. גם יורש, אם הוא יכול לבטל, הוא יכול לבטל. לא כתוב לך שום דבר לגבי יורש. האם הוא יכול לבטל. כתוב לך דין ביטול רשות, אבל גם הבן, דין ביטול רשות. אלה טבעי, עוד קושיה. אחד מבחצר שמת, וניח רשותו לאחד מן השוק. הוא מת אחד מהאנשים שגרים בחצר, וירש אותו אחד מן השוק, שהוא לא גר בחצר. אם זה מבעוד יום, אם הוא מת, אותו אדם, בכבר ביום שישי, הוא כבר מת, אז מה הדין? אוסר. מכיוון שבתחילת שבת בעצם, הוא נניח הוא נתן לחם לעירוב, הוא רצה לערב. הגיעו אליו, אספו, אחרי כמה דקות, לפני שהתחילו לך דודי בבית כנסת, הוא מת. זאת אומרת, בכניסת שבת, בעצם הלחם שהוא נתן לעירוב לא היה רלוונטי, כי זה לא היה שלו, זה היה של היורש. אז בדקה זה מכזה אוסר. אבל מי שחשיכה, אם הוא מת אחרי לך דודי, אחרי מזמור שיר, אחרי שכבר הייתה שקיעה וצאת הכוכבים, אז אינו אוסר. משום שכבר בתחילת שבת זה היה מותר. ואחד מרשוק אפוי אם זה היה הפוך. אחד מרשוק שמת והניח רשותו לאחד מהחצר. אם אדם מהחצר הוא היורש, אבל מי שהיה בעל החצר זה לא מישהו שלא גר פה. והוא מת. והניח רשותו לאחד מהחצר. זאת אומרת, מי שירש אותו זה אחד שגר פה. אז, והוא לא עבו איתו. לא עבו עם אחד מהשוק. אז בכזה מקרה, אם זה בעוד יום, אינו עשר. אם הוא מת לפני לאחד דודי, אז קיבל אותו אחד שכבר נמצא בחצר וכבר נתן לכם את הרשות, אז זה בסדר. אבל אם זה עומד אחרי צאת הכוכבים, משיכה שכה, אוסר. אם זה כבר אחרי צאת הכוכבים, אז הוא אוסר, משום שבכניסת שבת היה פה אחד שאסר את החצר. אומרת גמרא, מה יוסר? מי יבטיל? למה הוא אוסר אם הוא מת אחרי כניסת שבת, שהיורש יבטל? אומרת גמרא, מה יוסר? למה דקטני? עד שיבטל. מה שכתוב עושה באמת זה עד שיבטל, אבל ברגע שהוא יבטל, זה בסדר. עד כאן להיום, דף עין.